about the freedom of Biafrans. They said is a must, is something that is supposed to be done urgently. Their parliament. This is the first time it's happening in the history of the whole world that Israel themselves, their parliament, they are talking about the freedom of Biafrans. They are speaking to their prime minister to recognize Biafra. Biafrans all over the world, I will allow you to watch this video. First of all, I will allow you to watch the video when they are talking about it. And after talking about it, this lady that has been championing, that has been moving this particular struggle in Israel, she explained everything they said in this particular video. Just pay attention and watch the both of them from beginning to the end. Biafrans, we are going home. You don't need to panic. We are going home. We must be free, whether the enemies like it or not. We must be free. Watch the video. After watching, we could decide. להיות מושג בינלאומי לרעב ולמצוקה. התמונות האלה מביאפרה היו אלה שזעזעו את המצפון של העולם בשנות ה-60. אך העולם המשיך לשתוק והמצור נמשך עד לכניעתם. מאז ועד היום המספרים הם בלתי נתפסים. הנתונים שבידינו מצביעים על כך שמאז סיום המלחמה ההיא ועד ימינו נרצחו כ2.5 מיליון בני אדם מבני הביאפרה. בסך הכל לאורך כל השנים אנחנו מדברים על אובדן של כ6 מיליון נפשות, 6 מיליון, מספר מצמרר, מזעזע ומזכיר לנו משהו, את מה שאנחנו עברנו כיהודים. המספר הזה מרעיד את הלב ואת אמות הסיפים. כיום המצב שם מחמיר. מצפון ניגריה פולשים מוסלמים קיצוניים המבקשים להשתלט על חבל ארץ זה בחסות שתיקה ואף עידוד של השלטון המרכזי. בני האיבו עומדים בפני ברירה אכזרית שהציב בפניהם בעבר שר המשפטים הניגרי, להתאסלם, למות או לחיות בגלות נצחית. ואני שואל שאלה רטורית, למה אנחנו צריכים להתערב? המצפון היהודי מחייב אותנו. המצפון היהודי מחייב אותנו להתערב ולזעוק, ואני מסיים, אדוני היושב-ראש, תודה על המחווה מבחינת הזמנים. אני מסיים ואומר, על משרד החוץ להעלות את הנושא הזה בכל פלטפורמה, בכל פורום בינלאומי, לעורר את המצפון האנושי של אומות העולם, שלעיתים אנחנו בתחושה שהוא לא קיים. כפי שחווינו זאת אנחנו על בשרנו, ולעיתים גם חווים, עם הצדק, עם המוסר הכפול, סולם ערכים מזויף, למראית עין. ולכן אני קורא כאן מעל במת כנסת ישראל, לעולם הגדול, לעולם כולו, להתעורר, להעלות זאת לסדר היום, ולשר החוץ שלנו, ומשרד החוץ שלנו, להעלות את הנושא בכל פורום או כל פלטפורמה אפשרית. תודה רבה, אדוני יושב-ראש. תודה רבה. מהדוברים נמצא פה, אין אף אחד, נכון? ישיב אל ההצעה השר, מי השר משיב? בבקשה. סגנית השר, שר החוץ, שרן השכל. למה אתה אומרת לו לא? תגידי לו, 20 דקות. אני לא תראה איך הוא נכנס ללחץ. אתה רוצה 20 דקות? אני רוצה לומר ככה, חבר הכנסת מרגי, תודה רבה על העלאה של ההצעה החשובה הזו. אני חושבת שככה המקרה של חבל ביאפרה הוא באמת מקרה מאוד מאוד קשה. הכמות, אתה יודע, אנחנו מדברים על 15-17% מאוכלוסייה של ניגריה, אבל האוכלוסייה של ניגריה מדובר פה על 250 מיליון איש, אז באמת הערכות של 50 עד 70 מיליון איש, זה הערכות שנמצאות לחבל ארץ, אז זה כמויות מטורפות שבממדים שלנו קשה קצת להכניס לתוך פרופורציה. אני אתחיל בתשובה של ככה משרד החוץ, ואני אתייחס גם כן לנקודות שהעלית.
חבריי חברי הכנסת, לאור הצעתכם לסדר בנוגע לסיוע לחבל ביאפרה שבניגריה, חשוב להבין את המורכבויות. ראשית, כסגנית שר החוץ, אני רוצה להביע אמפתיה עמוקה עם תושבי ביאפרה. הם חוו מלחמה מאוד קשה וזוועות בין השנים 1970 ל-1967. התייחסת למקרים הספציפיים של הרעב והילדים עם הבטן הנפוחה. ולצד זאת, גם היום, עם המאבק הקשה, המקרים הקשים שאנחנו רואים, אני רוצה להביע סולידריות ואכפתיות כלפי הגורל שלהם, כלפי ביטחונם ושלומם. לישראל יש מערכת יחסים דיפלומטית מלאה עם ממשלת ניגריה, ושגרירות תושבת בבירה אבוג'ה, ובכך אנחנו מכבדים את שלמותה הטריטוריאלית ואת ריבונותה של ניגריה, ופועלים אל מול הממשל המקומי הרשמי. יש לציין כי סוגיית ביאפרה היא כיום עניין פוליטי חברתי פנימי בתוך ניגריה. בנוסף, אנחנו מודעים לאתגרים הביטחוניים בניגריה, מתקפות טרור, חטיפות ואלימות. לצערנו זה קיים בכל אזור במדינה. החשוב לדייק, אלו אינם אירועים שמוגדרים כנגד קבוצה מסוימת בלבד או מוגבלים לחבל ביאפרה, זו התמודדות לאומית ניגרית מול גורמים מערערי יציבות הפוגעות באזרחים מכל חלקי המדינה ומכל הקבוצות. כמו כן, יש לציין כי תנאי המחיה בביאפרה דומים לאלו שבמחוזות רבים אחרים בניגריה ובמדינות אפריקאיות נוספות, ולכן אין מקום להפריד אותם מהמעטפת הכוללת. באשר לסיוע, משרד החוץ בראשות שר החוץ גדעון סער פועל בנושא ההומניטרי באפריקה. בין היתר, רק לאחרונה הענקנו סיוע של מזון, סמיכות, אוהלים ועוד לפליטים מדרום סודן שנמלטו מהמלחמה מסודן. זאת לאור הבקשה האישית של שר החוץ הדרום סודני. מדינה שהיא אכן ידידותית מאוד כלפי מדינת ישראל. עד כה לא התקבלה בקשה מהממשלה הניגרית, וככל שתתקבל בקשה לסיוע במידה ובמדינת ישראל תימצא לנכון להעניק סיוע כזה בניגריה, נפעל בהתאם לכלים העומדים לרשותנו. נמשיך להעמיק את קשרינו ביבשת אפריקה מתוך שאיפה משותפת לביטחון ולשגשוג. אני אומר ככה, אני יודעת שהנושא הזה קרוב ללבך, חברת הכנסת לימור סון הר מלך, חבר הכנסת מיכאל ביטון, ומאיר כהן, וחשוב לי לומר שהנושא כן נמצא על שולחננו, אנחנו כן עוקבים מקרוב אחרי האירועים האלו. העלית את הנושא גם של אלו שטוענים להיות אותו שבט אבוד יהודי באזור ביאפרה. הדבר הזה גם נמצא בסימן שאלה. לפחות העדות היחידה שיש לנו פה היא בעצם בג"ץ שהוגש לבית המשפט שסירב לקבל, אבל לא ידוע בדיוק מה היה הלך הרוח או האדם שהוא טען בעצם לפליטות היהודית, או כל הנושאים האלה, נושאים מורכבים שצריכים להישאל גם בסוכנות היהודית וגם במשרד התפוצות וגם את משרד הדתות כדי לברר את העניין הזה לעומק. זה בסוגיה הזו שדיברת עליה שהיא הסוגיה היהודית, אבל Shalom everyone. Shalom, first of all, our leader Mazi Nambikano. I hope that you will be happy to see this video because we are doing it with our heart. Everything that we are doing is for Biafra and for you. Big emotion to you from our whole heart. Me and my coordinator here, Mazi Victor and General Bilod. Today we make history in Israel. After 56 years, the Knesset, which is the Israeli parliament, spoke about Biafra. Spoke about the humanitarian situation in Biafra. Spoke about the situation. Spoke about the killings, the massacres, and how there is urgent need, how much there is an urgent need for Israel to step forward because of values of life that we cherish and share so much, to step forward and defend all Biafrans. So from this Nigerian modern machine. Exactly, yeah. And the person who spoke for us
was the Minister of Welfare, Mr. Jacob Magri. And he was wonderful. When he spoke, the way he spoke with passion, I was too emotional. I even cried because it was really too emotional the way he spoke. And then our Deputy Minister of Foreign Affairs, she stood up. She was wonderful. She was okay also, and she spoke about the empathy that the Israeli government has for the situation in Biafra, and she urged the Knesset members to do another discussion. Even at her office, they will decide on which committee they will take our case, so that we will work. We will have working groups just for Biafra, to promote the situation of Biafra, to promote it forward. Who knows? Maybe it will lead to freedom very soon. So this is for you, Mazi Nnamdi Kanu, our leader, the leader of the indigenous people of Biafra, and for the people of Biafra, from here, from the Knesset, me, Rachel Nwosu, and Mazi Obilo, Victor Uchenna Obilo, our coordinator. We thank God, we thank Elohim for this day, for this history. So that is what it is. There is nothing I need to add. She has said it all. Today is a wonderful day. History in the making. Before now, there is nothing whatsoever of this nature that has happened in Knesset today that is taking place. It is a big knot that is cracked. And I want to thank Chico Kabiama, and at the same time I want to thank this woman. And I'm also thanking the wonderful woman in Lobbies. Her name is Heidi Moses. She's the one, that is pushing us. She's our vehicle right now, and we are enjoying the ride. So I always say that I'm not satisfied. I'm not satisfied, and I'm pushing her more and more and more. At the end, the chairman of the parliament even called Mazi Obilo's name, and he stood up to say hi to the parliament members. So we are recognized. This is something else. We are recognized officially and constantly. IPOB is officially recognized at the Israeli parliament. This is something very huge, very, very huge. So you people must know that we are on the right way. And the Speaker of the Knesset. And the Speaker of the Knesset himself ran to sign some members just for Biafra, sign on the document, on this special document for this urgent agenda. He saw a special letter that he received, and this letter... Daru n'ime maka isonyere anyị n'iru akwụkwọ n'ụbọchị taata na Igbo Media. Ọ bụ na ihe anyị na-ewetara gị dị gị mma, gbaa mbọ gbasaa ozi a ma mekwa ka ozi arụtụ ụmụnne anyị n'ebe dị iche iche aka. Ngwa ka ọ dị.